אחרי כמה שנים שעשינו את השיר הזה, נעים מאוד לואי. לואי מתקשר אליי, אומר לי, ליאור, אני חייב שתעשה לי שיר שקט דחוף. מה הבעיה? קיבינו את האור, נכנסנו לאווירה, סיימנו לכתוב את השיר. עשינו איזה סקיץ על המבנה, עכשיו גיטרות, ולקובני. יואו, אתה מספיק כוסים שלך. חזרנו לאולפן, נשאר לנו רק להתקשר לאור. וואו, עכשיו רק נשאר שלואי יקליט, כמו ילד קטן שבוכה בלילות, ויש לנו להיט. שמנסה לאהוב את עצמך יותר ממני. אני בורח מכאן כי אתה עושה לי צרות. אם רק היה לי לאן, היה לי כאן לעצור.